למה מטאטא אתם שואלים? כי אנחנו הולכים לנפץ איזה מיתוס או שניים, אז באתי מוכן. אני בטוח ששמתם לב לעלייה במספרים של המאובחנים בהפרעת קשב. לדעתי יש כאן בעיה מערכתית שהמרוויחים הגדולים שלה הם חברות התרופות ומערכות החינוך, והמפסידים הגדולים הם הילדים שלנו. לפני שאתם קופצים עליי, let me be clear. יש ילדים שהריטלין הציל אותם. נכון. ויש ילדים שלא צריכים את זה, והם מאובחנים כך מכל מיני סיבות, שאת חלקם אני אסביר ממש כאן. בעולם המדעי קיימת תפיסה על פי ההפרעת קשב נובעת מקשב של הנוירונים להפיק מספיק דופמין, או להחזיק מספיק דופמין במרווח בין הנוירונים, בכדי להעביר את המסר לנוירון הבא. ולכן רשתות של מידע וכן רשתות שעסוקות בקשב וריכוז נופלות ולא מחזיקות מעמד. אז היום אני הולך לאתגר את התפיסה הזאת ולשאול את השאלה הגדולה. למה? הרי בכדי לקבל את התפיסה המדעית הזאת ועל פיה לבנות עולם תרופתי שלם, נראה לי הגיוני לשאול, למה זה קורה? למה הנוירונים מתנהגים ככה? ואיך זה מסביר את שאר הסימפטומים הנלווים להפרעת קשב? כי אם אולי נדע למה זה קורה, נוכל למצוא פתרון נוסף שהוא לא בהכרח כל כך בעייתי לחלק מהילדים. בכדי להבין למה זה קורה. אם ראיתם את הסרטון על הרפלקסים הפרימיטיביים, אתם בטח כבר מחברים את הנקודות בראש ומבינים שהרפלקסים האלה חוטפים את רשתות הנוירונים ומפריעים לתקשורת תקינה. אבל אני הולך להציג עוד אלמנט בסיפור הזה, וזה נקרא Hemispheric Imbalance, ובעברית חוסר איזון בין ההמספרות. אל דאגה, אני אסביר. יש לנו שני מוחות, בימין ובשמאל. לכל אחד מהם תפקידים משלו, אבל הם מתקשרים כל הזמן זה עם זה. יש הרבה פופוליזם סביב תפקידי העונה השמאלית והימנית, אבל יש בזה גם הרבה מן האמת. חלק מתפקודי העונה הימנית המוכרים לנו הם התמצאות במרחב, תקשורת בלתי מילולית, אינטואיציה, דמיון, חשיבה מופשטת וכן, כן, גם קשב וריכוז. לעומת זאת, חלק מתפקידי העונה השמאלית המוכרים לנו הם כישורי שפה מילוליים, אנליטיקה, היגיון, מתמטיקה ופתרון בעיות וצורות. כולנו דומיננטים בצד אחד בדרך כלל, אבל לפעמים נוצר מצב בו אזורים מסוימים באותה המספרה מתפקדים נמוך באופן משמעותי מאזורים אחרים. אז נוצר מצב בו יש לאותו מוח קושי להביא את היכולות של אותם האזורים לפעולה. אם אזור מסוים במוח הימני שלי קצת איטי, יכול להיות שיהיו לי תסמינים של הפרעת קשב, קושי בהתמצאות במרחב, חוסר מודעות לגוף שלי, קלאמזי כזה. אבל דברים כמו חשבון, עברית, מקצועות ריאליים באים לי דווקא בקלות, לפעמים אפילו במצוינות. המוח שלי טס מהר ואין לי הרבה שליטה על המחשבות שלי. אני מרגיש כמו דפדפן עם מלא לשוניות פתוחות ואני עובד על הכל במקביל. לעומת זאת, אם המוח השמאלי שלי איתי, יכול להיות שיהיה לי קשה עם הבנת הנקרא, או עם קריאה בכלל. גם חשבון וגיאומטריה הם לא השיעורים החביבים עליי, ואני אעדיף שיעור עם תוכן סיפורי יותר, כמו תנ"ך או היסטוריה. וזו בכלל דיסלקציה, ועליה אני אדבר בסרטון נפרד. אז עכשיו, אחרי ששפכתי מעט אור על הקונספט הזה, אתם מתחילים אולי לראות את הילדים באור קצת שונה, ואולי מבינים שלא כל ילד קופצני הוא ילד עם הפרעת קשב. מה אפשר לעשות בעניין? קודם כל להבין שילד הוא סך הכל ילד, וכדי לעזור לו להשתפר אנחנו צריכים להראות לו את הצדדים החזקים שלו, וללמד אותו להשתמש בהם לטובתו. מעבר לכך, אם צריך לפעמים לאמן את המוח לעבוד אחרת, זה בדיוק מה שאני עושה עם ילדים. אני מאמן להם את המוח. ניתן להפעיל רשתות במוח באופן סלקטיבי, על ידי גירויים מסוימים, של חושים מסוימים. לא ניכנס לכל התורה כולה, אבל זה אפשרי. זה לא מתאים לכולם, וזה לא קורה בין לילה, אבל זה קורה. וכשזה קורה, זה לא יאמן כל פעם מחדש. אם הגעתם עד לכאן, תנו לעצמכם מדליה בשמי, ואם הבנתם כל מה שזרקתי עליכם כאן, אז בכלל תכתבו לי בתגובות, והזוכה המאושר יקבל חולצה ותקליט מתנת זהו זה. סתם, אין לי. אז קבלו פידבק אחר. יאללה ביי.